שלום לכולם, כאן עדי פז, מעסקים חזקים מהרוח. היום אני רוצה לדבר איתכם על סקפטיות והשנה החדשה. ויצא ככה שבשלושה ימים האחרונים פגשתי הרבה מאוד אנשים סקפטיים. ולכן אני בוחרת לעשות את הסרטון הזה, כי יש לי מסר חשוב גם לכל הסקפטיים וגם לכל אלה שרוצים ליצור באמת שינוי מהותי בשנה החדשה שלהם. אז הסקפטיות, יקרים, הסקפטיות היא מצמצמת אותנו. הסקפטיות שלנו לא מאפשרת לנו באמת ליצור שינוי. הסקפטיות לא עוזרת לנו לפתוח את האופקים שלנו לכל מיני דברים חדשים שכנראה מחכים לנו מעבר לחוסר האמונה שלנו. ולכן, אם מעניין אתכם ליצור שנה חדשה, שנה טובה, שנה מוצלחת, שנה שכנראה תיקח אתכם מעבר למקום שבו אתם נמצאים, כנראה שאתם רוצים לעבור דרך השינויים. כנראה שאתם רוצים להאמין ליכולת שלכם להשתנות. כנראה שאתם רוצים לפעול מעבר לסקפטיות. כי הסקפטיות, מה שבטוח, היא הדרך הכי טובה להישאר במקום שבו אתם נמצאים היום. ואני מניחה שאתם לא רוצים את זה. אז הגיע הזמן להיפטר מהסקפטיות, הגיע הזמן להתחבר לאמונה שלכם, הגיע הזמן ליהנות ולבחון כל הזדמנות שמגיעה אליכם, כי הן לא מגיעות כנראה סתם, לפחות חלק מהן. והן אלה שיובילו אתכם לקראת אותו שינוי מיוחל שאתם רוצים לאמץ לעצמכם השנה. מעבר לזה, אני חושבת שגם אם עד היום אולי היה קשה, וגם אם אתם סקפטים שהדברים יכולים להיות קלים יותר, אז השנה החדשה כן יכולה להיות קלה יותר, זורמת יותר, שופעת בטוב, למרות שאולי היה קצת מאתגר. הדברים שהלכו לכם עד היום באופן קשה כן יכולים להיות קלים יותר השנה, אם רק תאפשרו, תהיו מלאי אמונה שזה כן אפשרי, וגם אם איזה 40 או 50 שנה אתם חיים וזה לא היה ככה, זה כן עדיין יכול להיות קל יותר, זורם יותר, נעים יותר ונכון יותר עבורכם. אז מאחלת לכם שזאת תהיה השנה שלכם. מלאה באמונה, מלאה בהזדמנויות, מלאה בשינויים טובים, שתהיה קלה, שתהיה זורמת ושתהיה מדויקת עבורכם בדיוק כמו שאתם רוצים. אז די לסקפטיות וברוכה הבאה לאמונה ולשנה הנפלאה שתגיע לכל אחד מכם. להתראות.